שלום חברים, בסרטון הזה אנחנו נדבר על Settings Auto Rules, כלומר חוקים אוטומטיים, חוקים אוטומטיים לאחר מכירה. מדובר בפיצ'ר שפתוח לחבילות בגודל מסוים. אתם תמיד יכולים לראות את מה החבילה שלכם מאפשרת בעמוד Pricing, בעצם בפירוט של כל חבילה. אוקיי, נגיד החבילה הזאת מאפשרת, איפה זה? להוסיף חשבונות, After Sale, Auto Rules and Messages. אז זאת חבילה למשל שתומכת בזה, וכמובן אלה שגבוהות ממנה. זה מדי פעם משתנה. אז אני חוזרת להגדרות של הדבר הזה. אוקיי, הראשון זה להעלות את הרווח, את מה שרשום לכם ברווח, אחרי מכירה. קודם כל צריך לסמן פה V כדי בכלל להפעיל את הדבר הזה. פה אתם רושמים אחרי כמה מכירות להתחיל לעלות. האם אחרי 1, 2, 3, 4 יותר. בשורה הראשונה יש לכם אופציה להחליט על העלאה של רווח באחוזים. בשורה השנייה, העלאה של רווח בדולרים. זה נתון לשיקול שלכם. עכשיו, עצה אישית, לא כדאי לשים איזשהו משהו גבוה, סכומים גדולים מדי או אחוזים גבוהים מדי, כי אז בעצם, כי מן הסתם הלימיט שתיתנו לא יכול להיות באמת אינסופי. כי אתם צריכים לתת איזה משהו ממוצע שיתאים לכל המוצרים שיש לכם, ובטח יש לכם גם מוצרים זולים ואולי גם יקרים וגם בינוניים בחנות שלכם. אז פחות או יותר ככה, לקלוע, הרי הסיבה העיקרית שאתם עושים את הדבר הזה זה כדי שתהיה איזושהי תנועה בשינוי של המחיר. תחשבו רגע כמה בעצם כשאתם נותנים את הטווח המקסימלי לשינוי, נגיד תיתנו טווח של כאן של העלאה של 10% וכאן תיתנו נגיד לעלות באחוז, אז למעשה 10 לחלק ל-1 זאת כמות הפעמים שעם ההגדרות האלה הפעולה תוכל להתרחש, אוקיי? לעומת זאת, אם אני ארשום משהו הרבה יותר קטן, כמו זה, כמות הפעמים שהשינוי יקרה תהיה גדולה פי כמה וכמה, כי זה נכנס הרבה יותר פעמים בתוך 10%, כנ"ל כמובן גם עם דולרים. זה גם מסביר לכם פה בעצם במילים למטה את הפעולה. ופה יש הגדרה הפוכה למה קורה אם המוצר לא נמכר, אתם לא חייבים לסמן גם וגם, אבל אם אתם רוצים אז אפשר, מי שרוצה אז לסמן פה V, ופה זה הולך לפי כמה ימים המוצר לא נמכר, נגיד אם הוא לא נמכר 150 יום, להתחיל להוריד את הרווח או באחוזים או בדולרים, ושוב עד הטווח הרצוי, אוקיי, להגדיר לשניהם. שימו לב שברגע שזה מגיע לטווח שהגדרתם זה נעצר, אוקיי? הרבה פעמים דווקא כאן ברווח שאחרי מכירה זה משהו שהרבה יותר קל לראות, כשהמכירות מתרחשות, פתאום זה עבר את הכמות שהגדרתם, וכביכול נעצר, יש תחושה שאולי זה לא עובד, אבל זה לא שזה לא עובד, זה פשוט הגיע ללימיט שלכם. במקרה הזה אפשר לפנות אלינו כאן לתמיכה ונוכל לאפס לכם את זה כדי שזה יתחיל מההתחלה אם אתם מעוניינים בזה. זהו, זה מה שיש לדעת על זה. כמובן לא לשכוח תמיד לשמור ולחכות להודעה שזה נשמר בהצלחה. תודה רבה.